בוקר טוב, בוקר שמבשר את סופו של היובש, לפחות לתקופה קצרה. היום התחילו קצת כמויות של משחקים, עד יום חמישי, קצת מבול של משחקים, הרבה אירופה, כדורגל ישראלי, קבוצות ישראליות באירופה, גביע הטוטו. מי היה מאמין שנחכה ככה גביע הטוטו? תודה רבה, קצת כדורגל לראות לנשמה. תנו לראות קצת פאסיב, תנו לראות קצת את הפועל ירושלים משלשלים מול הפועל פתח תקווה, תנו לראות משהו. יש איזו מחשבה שעלתה לי עם השוקו של הבוקר, רציתי לשתף אתכם בה. אתמול היה את ההגרלה, בטח כולכם ראיתם, של בעצם הקבוצות שהישראליות ישחקו מולם, אם הם יעברו או אם יודחו בשלב הקרוב. ופתאום אני שומע, נגיד סתם, ניקח דוגמה, את הקבוצה של מכבי חיפה יכולה לשחק מולה, רקוב מפולין. פתאום אתה שומע את כולם, הקבוצה האימתנית של פולין, שמכבי חיפה יכולה לשחק מולה. מי שמע על רקוב האלה? אני לא מבין. ואומרים לי, מה אומרים לי? היא שיחקה שנה שעברה בליגה האירופית, היא לפני שנתיים בליגה האירופית, שנה שעברה בקונפרנס ליג וזה. רגע, ומה מכבי חיפה? היא לא הייתה בליגת אלופות לפני איזה 3 שנים? לא הודחה משער אחד, וכמעט יצאה סנסציה ענקית מול פיורנטינה לפני שנתיים בקונפרנס ליג? אם היית אוהד של רקוב, היית אומר לי על מכבי חיפה? מה זה השטויות האלה? כל קבוצה ממציאים לי עד כמה היא אימתנית, ועד כמה, למה אנחנו כאלה מזלזלים בעצמנו כל הזמן? אני לא מבין את זה. אתם יודעים מה? אם זה הולך לפי ככה, אז מכבי תל אביב הודחה לאלופת הקונפרנס ליג לפני שנתיים. אוקיי, כי זה הנתון היבש, מה? זה נכון. ומכבי חיפה אגב הודחה לסגנית, והפועל באר שבע ניצחה את אינטר. אם היית אוהד של אייק אתונה, היית אומרים לי שבאר שבע ניצחו את אינטר לפני עשור? למה אנחנו כזה מתרגשים מהקבוצות הקטנות באירופה? נכון, קודם כל לא צריך לא לזלזל באף אחת מהם, וכבודם במקומן מונח, ובטוח, ולא לזלזל, לעבוד צנועים ולצאת גדולים. זה בטוח. אבל למה לזלזל בעצמנו? למה להוריד מהערך של הקבוצות שלנו? הקבוצות שלנו טובות, והן מסוגלות, והן יכולות לעבור כל שלב, וזה שהפועל באר שבע לא עברו את לבסקי סופיה, זה כישלון של הפועל באר שבע, זה לא מעיד על הרמה של הליגה שלנו. אני חושב שכל קבוצה ארבעת הנציגות, שזה מכבי חיפה, הפועל באר שבע, בית"ר ירושלים ומכבי תל אביב, לפחות בשלבים הקרובים, יכולים לעבור את הקבוצות שמולם. כן, גם באר שבע מול אייק אתונה. למרות שיש להם סגל מפחיד לאייק אתונה, הפועל באר שבע יכולים לעבור אותם. כמו שלבסקי סופיה עברו את באר שבע, בדיוק באותה צורה. זה משחקי נוקאוט, אחרי הכל. ולא צריך להוריד מעצמנו, הנה, באר שבע ניצחתם את אינטר, וחיפה אתם הייתם בצ'מפיונס, ותל אביב אתם הפסדתם לאלופת הקונפרנס ליג בשמינית. הנה, הבאתי לכם פרופיל שאתם יכולים להיות גאים בו עכשיו. איך אני איתכם? וביתר תשמעו לי, מהקיץ הקרוב הולכים לכתוב סיפור, שכל הקבוצות הקטנות באירופה, 100 שנה הבאה הולכות לשקשק מהם. לשקשק. כן, זה היה המסקנות שלי מהשוקו של הבוקר. אל תעצבנו אותי ככה. היום הכדור הבוקר, ה-22 ביולי, יום שלישי, פעמיים כי טוב, כדורגל כי טוב, בואו נתחיל. כן, וכמובן שאני אזכיר לכם, כמו כל בוקר, ואני אגיד לכם בוקר טוב, ואני אזכיר לכם שאתם יכולים לשמוע אותנו בספוטיפיי, באפל וביוטיוב, ואנחנו גם נתחיל, כמו כל בוקר, עם הכדורגל הישראלי שלנו, ועם הדבר שפתחתי איתו את הפרק, הגרלת ישראליות באירופה. אז בעצם נעבור קבוצה. מכבי תל אביב ופאפוס, הם הוגרלו נגד דינמו קייב ואמרון ספרטנס. אני אסביר, המנצחת מול המנצחת, אם בליגת אלופות, המפסידה מול המפסידה בליגה האירופית, מה שמבטיח למכבי תל אביב, אירופה לדעתי השנה, אוקיי? כי במקרה שהיא מפסידה, היא פוגשת את אמרון ספרטנס. אמרון ספרטנס, אני אף פעם לא זוכר איך אומרים את השם שלהם. אמרון ספרטנס, נלך ככה בינתיים, עד שיתקנו אותי. אם הם מפסידים, הם הולכים מולם בשלב בליגה האירופית, הם כנראה נצחו אותם והגיעו לפלייאוף הליגה האירופית לפחות, ושם זה כבר, או שאתה בקונפרנס או שאתה באירופית. מכבי תל אביב, אירופה, פרסה לכם שטיח אדום למפעלים שלה השנה, אבל אנחנו לא רוצים את אמרון ספרטנס, אנחנו רוצים ליגת אלופות. מכבי תל אביב מול פאפוס היום, עוד מעט נדבר יותר על המשחק הזה, אבל אם מנצחת, היא יכולה לפגוש את דינמו קייב, נדבר על זה אם וכאשר, אוקיי?
אבל דינמו קייב זה לא דינמו קייב שאנחנו זוכים. הנה, כמו שאמרתי מקודם, דינמו קייב זה לא דינמו קייב שפרקה פה את מכבי תל אביב בליגת האלופות, האיש שהם שיחקו עם צ'לסי ופורטו ודינמו קייב. זה לא אותה דינמו קייב, המלחמה פגעה קשה מאוד בקבוצה הזאת, לדעתי היא תהיה באירופה השנה רק בגלל ההגרלה הזאת של אמרון ספרטנס, כי ניצחון שלהם והם בעצם מבטיחים לעצמם אירופה. אבל נדבר אם וכאשר, מכבי תל אביב יכולים לעבור גם מדינמו קייב. מכבי תל אביב יכולים לעשות כאן ליגת אלופות לדעתי. אני מצטער אם אני אומר פה דעה שהיא לא פופולרית, אבל מכבי תל אביב יש כרגע מסלול שהוא נראה די נוח לליגת אלופות. אני מזכיר לכם, הקבוצה האחרונה שהייתה ליגת אלופות, מכבי חיפה, עברה את אולימפיאקוס ואת הכוכב האדום, וגם מכבי תל אביב שעלו לפני זה ליגת אלופות, עברו חתיכת קבוצות, שזה הוויקטוריה פלזן ובאזל. אם אתם רוצים בליגת אלופות, זה קבוצות שאתם צריכים לעבור, אין ספק. והנה נדבר על החרטה הגדולה של וופא, כל העניין שלהם מדורגות ולא מדורגות. אני לא יודע, אני ידעתי שמכבי חיפה והפועל באר שבע מדורגות לקראת ההגרלה, והביתר ירושלים לא מדורגת, ואיכשהו יצא שמכבי חיפה והפועל באר שבע קיבלו הגרלות קשות, וביתר סוללים להם את הדרך לקונפרנס ליג. ניגע קבוצה, ביתר או סוטייסקה, מי שתנצח במפגש הזה, נקווה שזאת תהיה ביתר ירושלים, נצא מכל הנחה זאת ביתר, בשביל הדיבור כאן, כי סוטייסקה לא מעניינת אותנו בכלל. אז אם ביתר מנצחת, היא תשחק נגד או ריגה או ג'ורי. עכשיו ריגה זה לא ריגה של הליגה האירופית, והקונפרנס ליג הריגה הטובה. זה ריגה FC, זה קבוצה מריגה, הקבוצה הקטנה של ריגה. ג'ורי לדעתי, ג'ורי, לא יודע איך קוראים את השמות האלה בכלל, שיגמר כבר חלק הזה. לא נראה לי שהם יעלו, ריגה הם אלה שיעלו לדעתי, וביתר ישחקו מולם, וביתר צריכים לעבור, אתם יודעים מה, גם את ג'ורי האלה וגם את ריגה, ביתר צריכים לעבור, והם צריכים להגיע לשלב הפלייאוף של הקונפרנס ליג. באר שבע או אקטונה, זה משוכה קשה לבאר שבע, אין ספק, אבל עוד פעם, כמו שאמרתי מקודם, משוכה שיכולה לעבור, עם כל הכבוד. מי שתנצח שם תפגוש או את פושקש אקדמי, או את אריס לימסול. אריס לימסול יש להם שם כזה של קבוצה, לא, צריכים לעבור אותם. הפועל באר שבע צריכים לעבור אותם. אם וכאשר הם יעברו את אתונה, נכון שזה משוכה שהיא טיפה יותר מאתגרת ומסובכת, אבל הפועל באר שבע, הבלתי שבירים, פירקתם פה את הליגה שנה שעברה, ניצחתם את מכבי בתל אביב שהיא מתמודדת מוקדמות ליגת אלופות, נכון? לפני שבוע. למה שלא תבואו ראש בראש מול אתונה? מה זה התבוסדנות הזאת? תבואו לנצח. מה זה באמת, אני רואה את הפועל באר שבע, ויתרנו, נגמרה עונה אירופית. חלאס, תבואו לשחק כדורגל, עזבו. מכבי חיפה שתשחק נגד טורפדו פלאז' ז'ודינו, וחייבת לעבור אותה, אין תירוצים, חייבת לעבור אותה. הם ישחקו נגד רקוב או ז'ילינה, כנראה שרקוב בפולין. ועוד פעם, למה שאמרתי מקודם, בסדר, קבוצה מפולין. עצם זה שהיא בקונפרנס ליג אומר שהיא לא אלופת פולין, היא הייתה בליגה האירופית, בסדר. מכבי חיפה הייתה בליגת אלופות, והייתה גם באירופית, והייתה גם בקונפרנס, והודחה שם רק לסגנית, ומול פיורנטינה הגדולה, אוקיי, שהיה שם בלוטי וכל מיני שחקנים. מכבי חיפה צריכה לעבור את טורפדו בלאז' קודם כל, ומול רקוב, אולי יש שם משחק יותר מאתגר, אבל צריכה לעבור את המשחק הזה, עם כל הכבוד. בשביל מה אנחנו בונים פה קבוצות? הקבוצות ישראליות יותר טובות ממה שאנחנו חושבים, אנחנו סתם מזלזלים בקבוצות שלנו. נמשיך לדבר הבא. כן, דניאל פרץ, ברכות, חתם בהמבורג, בהשאלה מביירן מינכן. סוף סוף דניאל פרץ הולך להיות שוער ראשון בבונדסליגה, וזה הישג ענק בשבילו. זה הישג ענק בכללי לכדורגל הישראלי, שוער ישראלי, שוער ראשון של קבוצה בבונדסליגה, זה הישג עם כל הכבוד, אבל אני לא מבין למה שוב פעם האתרים מפוצצים בעשרות אייטמים, כאילו לא למדנו כלום מהחתימה שלו בביירן מינכן, שהם פוצצו את האתרים, והיסטוריה, ופה ושם, בסוף צריך 7 משחקים. דניאל פרץ, צריך לבוא בצניעות, במיוחד אחרי כל השיעור הזה, אתם יודעים, לא דניאל פרץ, התקשורת הישראלית, צריך לבוא בצניעות אחרי כל השיעור הזה שלמדנו מהחתימה של דניאל פרץ בביירן מינכן, נכון, הולך להיות שוער ראשון בבונדסליגה, אבל למה צריך עכשיו כתבות של מתי הוא יפגוש את ביירן, מתי הוא יפגוש את דורטמונד? עזבו, תנו לו לשחק, תנו לו בשקט שלו. לדניאל פרץ אגב, יש אופציה להיות איש המשחק בכל משחק, כי המבורג קבוצה עולה חדשה לבונדסליגה, וקבוצה עולה הכי חלשה לבונדסליגה, אז ככה שכל משחק שדניאל פרץ טיפה יתעלה על עצמו, יש לו אופציה להיות איש המשחק, בוא נגיד ככה, תהיה לו הרבה מאוד עבודה, יהיה לו הרבה מאוד הזדמנויות להראות שהוא שוער טוב, להביא הצלות מטורפות, לעצור פנדלים, יהיה לו הרבה הזדמנויות להראות לכל העולם את מה שהוא שווה, וכמו שאמרתי פה אתמול או שלשום, לא זוכר מתי אפילו שדיברנו על המעבר הזה,
כשזה עוד היה בגדר שמועה, דניאל פרץ יכול להראות בהמבורג את היכולות שלו, וככה להגיע לקבוצה גדולה באירופה אחרת, אחת אחרת מהראיות אירופה, שיש לו ברזומה את ביירן מינכן, אגב שהוא עדיין שייך לה בהשאלה, אז אין סיבה שלא יסתכלו עליו מכל ראיות אירופה, במיוחד עכשיו בהמבורג, שיש לו הזדמנות, עונה שלמה, להיות השוער הראשון, נקווה כמובן שהוא יהיה השוער הראשון כל העונה, ולא יהיה שם כל מיני יורדות לספסל, או חס וחלילה פציעות. המון בהצלחה דניאל פרץ, סומכים עליך. כן, ואנחנו עכשיו עם הדבר הזה, רוס קסטין, הבעלים החדש של מכבי נתניה, התראיין ממש לערוץ הספורט, ג'ון טרבולטה החדש של מכבי נתניה, וכמובן דיבר והתחיל עם החלומות, והוא טוען שנתניה תהיה הקבוצה הדומיננטית בישראל בשנים הקרובות, היא תילחם על אליפות, היא תהיה קבועה באירופה, נשמה, תעמוד בתור, תראה קודם שאתה לא יורד ליגה העונה, מה זה, איפה הבנייה שלכם העונה? ורגס עזב, דאפה עזב, זלטנוביץ' עזב, מי הגיע? ווילסון אריס, חלוץ ממכבי פתח תקווה, שירדה ליגה. הוא טוען שהוא מתכוון להביא שחקנים מברזיל ולמכור לאירופה, זה בעצם אני מאמין שלו, הוא הולך להביא שחקנים מברזיל ומדרום אמריקה, לשבח אותם כאן ולמכור אותם לאירופה בהרבה כסף, איש עסקים קלאסי, והנה הוא התחיל, הוא הביא גם שחקן מברזיל, שלא תגידו שהוא לא עובד, הוא הביא חלוץ ברזילאי בשם פרייזו, שהגיע בהעברה חופשית מהליגה השלישית בברזיל, הבחור הנחמד הזה בן 23, ויש לו קריירה של 4 שנים, וב4 שנים האלה, בכל הקריירה, בכל המסגרות שהוא שחק בהם, הוא עם 7 שערים, מספרים מטורפים לחלוץ ברזילאי, בליגה השלישית בברזיל. טוב, יכול להיות שסתם מזלזל והוא הולך להיות פה תגלית העונה, אבל כן, זה בינתיים הרכש שהגיע מאז שרוס קסטין הגיע למכבי נתניה. הנה עוד כמה פנינים, אמרו לו שיהיה קשה במכבי נתניה, שלא יהיה לו פשוט, והוא אמר בתגובה, שום דבר לא פשוט, אני גדלתי בקרקור עם בקבוק קולה על השולחן. עוד אלמנטים של עוני, כן, תודה רבה רוס קסטין על ההתקרבנות, רואים שבאת למקום הנכון, לישראל, אתה כבר תהיה מוכן לקרבות מול ההתאחדות, שיקחו לך פנדלים, אתה מוכן שם להתקרבנות, אנחנו רואים אותך, הוא שאלו אותו אם הוא בא לביזנס, אז כמו שאמרתי מקודם, הוא טוען כן שהוא בא לביזנס, לא לצאת ברווחים, אבל גם לא להפסיד, תשמעו, זה שיטה אפשרית, מה שהוא הולך איתה במכבי נתניה, להביא שחקנים בברזיל ולמכור לאירופה, זה אחלה שיטה, וזה אחלה במה בשבילם להתפתח ולבלוט. אני מבין באיזה גישה הוא עומד לבוא אליהם, אבל אני לא יודע אם זה לא יקרוס לו בפנים. אתם יודעים, יש ברזילאים, זה מדינה של כדורגל, אבל זה שבאדם ברזילאי לא אומר שהוא כוכב כדורגל, לא כולם זה פטצ'י. בואו, עם כל הכבוד. ראינו פה כבר כמה ברזילאים שלא היו ברמה, נגיד את זה ככה, בלי להזכיר שמות. ובנוסף שאלו אותו על היחסים שלו עם יוסי אבוקסיס, אם הוא מתרגש, אם הוא כבר התכונן איתו, הוא מכין את הקבוצה איתו ביחד, והוא אמר, תמיד התרשמתי מהקרחת של יוסי אבוקסיס, עכשיו אני מתרשם גם מהבן אדם. אבוקסיס, תן חיוך נשמה, תראה איזה כיף, הפכת להיות מהקרחת לבן אדם. היית מאמין שפעם מישהו יסתכל עליך ככה? יאללה. בקיצור, אוהדי נתניה, ליבי איתכם. בשלב הזה יכול להיות שהבחור הזה, רוס קסטין, יביא אתכם למקומות שהוא טוען שיביא אתכם, ובינתיים, כשאנחנו מסתכלים על עבודה, כשהליגה האוטוטו נפתחת, אין יותר מדי עבודה, בינתיים הוא מחר שחקנים, כן? הוא נמצא שם לגמרי בראש של איש עסקים, עושה רווחים, אבל הוא לא השקיע יותר מדי, העברות חופשיות פה ושם, הזדמנויות. אז אוהדי נתניה, שיהיה המון בהצלחה, ליבי איתכם. עכשיו נגלה מה מחכה לנו היום. כן, מה מחכה לנו היום? וחברים, הבטחתי לכם הבול, אז תפתחו את המטריות שלכם, מוקדמות ליגת האלופות, סיבוב שני, בשעה 8, מכבי תל אביב, נגד פאפוס, בקפריסין, ויהיה מעניין לראות איך לזטיץ' הולך להתגבר על החוסר בקישור, כרגע דור פרץ זה הקשר היחידי שיכול לסמוך עליו שם, הזדמנות ראשונה שלנו להתרשם מהבלמים, הייטור וקמרה, אני חושב שהם יפתחו, לפחות אחד מהם יפתח, לדעתי קמרה מגיע בכושר טוב, הייטור אני לא בטוח לגביו, לגבי פאפוס, אז הלכתי ובדקתי, לגבי הקבוצה הזאת, הקפריסאית, שיש לה 3 קפריסאים בסגל, כמובן 3 מחליפים מפוארים מקצה הספסל, יש לה לא מעט ברזילאים פורטוגלים, הרכב כמובן מלא בזרים, בגזרת הפיקנטריה, משחק בפאפוס לא אחר מאקס מכבי תל אביב קצר מדי לוקאסן, שאולי יפתח היום מול קבוצתו לשעבר,
פאפוס היא אלופת קפריסין, רק פנדלים מנעו ממנה דאבל, והנה מי שאוהב לשמוע את כל הנתונים האלה, עונה שעברה, הם הגיעו לשמינית גמר הקונפרנס ליג, והותחו שמה, זה לגבי היום, מכבי תל אביב נגד פאפוס, אנחנו נסכם כמובן מחר את כל מה שקרה במשחק הזה, נתכונן לגומלין. עוד בליגת אלופות היום בשעה 8, לינקולן רד אימפס, מג'יברלטר, תקבל בראש מהכוכב האדום בלגרד, שתבוא לפרק אותה, אין בזה שום ספק. וברבע ל-10, משחק ענק, כבר בשלב הזה שמוקדמות ליגת אלופות, ריינג'רס מגלסגו נגד פנתנייקוס, קרב ענק. שתי הקבוצות האלה מאוד רוצות, מאוד מוכנות ליגת אלופות, רק אחת מהן תמשיך לשלב הבא של המוקדמות. אגב, אני בכלל לא בטוח שאחת מהן תהיה בליגת אלופות, לדעתי שתיהן ימצאו את עצמם בסופו של דבר בליגה האירופית. ובנוסף, גביע הטוטו נפתח רשמית היום, כמה התגעגענו, ברבע ל-8, אשדוד נגד הפועל ירושלים, וב-8, הפועל פתח תקווה נגד הפועל תל אביב, קרב העולות בעצם. יאללה, כמה סוף סוף הזדמנות לראות את הקבוצות האלה, בפעם הראשונה העונה, עושות את ההכנות שלהם לעונה, כדורגל ישראלי, וואלה התגעגענו. היום לפני היום, ה-22 ביולי, והיום אנחנו באווירת מכבי תל אביב ומוקדמות ליגת האלופות, והנה גם משחק שהיה בקפריסין, וגם משחק שמכבי תל אביב לא אירחה בבית. ב-2014 אנחנו חוזרים בעצם 11 שנים אחורה, מכבי תל אביב נגד סנטה קולומה, משחק בלרנקה, גומלין סיבוב שני במוקדמות ליגת האלופות, בשל מבצע צוק איתן כמובן, וופא חייבה את מכבי תל אביב וערך בקפריסין, והמשחק הוא עבר לאצטדיון אנטוניס פפדופולוס בלרנקה. המשחק הזה נגמר 2-0, ערן זהבי בפנדל, טל בן חיים בדקה ה-90, 2-0 ובסיכום 3-0, הצהובים עולים הלאה למרות המגרש הניטרלי. אגב, המאמן של הצהובים היה אוסקר גרסיה, שחודש אחרי זה ברח מכאן, בגלל שהיה לו קשה מבצע צוק איתן. מעניין מה היה אומר היום אוסקר גרסיה עם המצב כאן. כן, וזה היה כדור הבוקר, תודה רבה לכל מי שהקשיב לי, אני הייתי גיא סגל, שאלו כל היום מעולה, מלא בכדורגל, מלא בשערים, שלא נסכם כאן רק 0-0 עם מחר, תודה רבה לכל מי שהזין לי, יאללה ביי.